היי, חבר'ה. היי. כן. קוראים לי בילי, מה העניינים? מה קורה? איפה אתם? ראשון לציון. יאללה, מרמת גן. אז מה אתם עושים פה בחיפה? עברנו גיבוש. הייתם גיבוש, אז אתם מגובשים? כן, כן. תעמדו רגע ותנו לי קריאת כיבוש. רגע, זהו? צוללן, 2-3. צוללן! איזה יופי של צוללנים אתם. תודה רבה. תגידו לי צוללנים, רוצים להרוויח כמה ג'ובות לקנות דגים שתוכלו לצלול איתם? בטח, נו. יאללה, גדול. ועכשיו תקראו לי בילי המפקד. ואני אקרא לכם את התחת. אני שואל אתכם שאלות סקר. אם צדקתם, זכיתם ב-100 שקל לשאלה הראשונה, 200 שאלה השנייה וככה הלאה. אם טעיתם והרכבת לא הגיעה, אכלתם אותה, אז עזבו אותי. אם לא טעיתם והרכבת הגיעה, הרווחתם את הכסף, אתם עולים לרכבת, אתם דופקים מסיבה, אתם חיים את החיים, אתם הולכים לים, אתם צוללים, פוגשים את אריאל בת הים. בוא נמשיך, יש לנו 5 דקות. אני קובע פה את הזמנים, אבל בסדר. הבנתם? אתם מסכימים? כן, יאללה. מה כן? סבבה. מתחילים, שאלה ראשונה. חלק כמו תינוק, עם קצת שיער, מתות על שיער בגב, מי אוהב את גברים? איך נשים אוהבות את הגבר שלהם? קצת שיער. מה אתה מתרגש, אתה עם הגב? כמה שיער יש לך? תראה, צ'יפו פה. קצת שיער. כולכם באותה דעה? כן. יאללה, סמן. בוא נראה מה הישראלים אמרו. יאללה! על הצוללות! חיבור קבוצתי, יש לכם 100 שקל להסרת שיער. גאפ, אתה עושה בושות. יאללה, יש לכם 5 דקות עד שהרכבת מגיעה, אנחנו נעבור לשאלה הבאה. על 200 שקל. יאיר לפיד, ביבי, אייל שני, לבוס בעבודה. למי רוב הישראלים רוצים לדפוק עוגה בפנים? יאיר לפיד. לדפוק עוגה בפנים. יאיר לפיד? לא, ביבי. לא, ביבי. לבוס בעבודה, מה, אתם דפוקים? ברור של לבוס. לבוס. לבוס, סגור. לבוס, יא המפקד. אבל אתה הבוס שלהם, אתה קובע להם? יאללה, לבוס. אנחנו... יאללה, לבוס. לבוס. יאללה, בוס בעבודה. בוא נראה. טוב. יש לכם 300 שקלים ו-4 דקות. אנחנו ממשיכים שאלה הבאה. אוקיי, 2.80, 4.20, 5.10 או 7.5. כמה הישראלים חושבים שלחם אחיד עולה? 2.80 שקל, 4.20 שקל. אפשר לפרוש? למה, אתה לא אוכל לחם אחיד? אי אפשר לפרוש. אני אומר 4.20. נראה לי אתה אוכל רק קרואסונים. יאללה, חברים, החלטה, איפה הגיבור שלכם? 7.5, 7.5. נו, 7.5, 7.5. 4.20. 7.5. 7.5, כולם מסכימים? 4.20, איפה הוא ריח לשלושה? 4.20, יאללה. חבר'ה, תפתרו את זה במכות, בצורה דמוקרטית. 4.20, יאללה, בוא נראה מה חשבו רוב הישראלים. טעות! אמרתי לכם אם יפשר על 5.10. הלך הכסף. אין גלגל הצלה, משהו. יש לכם אפשרות אחת לגלגל הצלה בתנאי שתמלאו משימה שאני אגיד לכם. 20 שקיבות צמיחה ואתה נותן לנו להמשיך? 40. 40 כל אחד? כולם ביחד. יאללה, לרדת. 1, 2, 3, 4. תגידו לזה עם הכובע שגם ירד. 12, 13, 14, 15, 16, גם אתה לא נוגע. 17, 18, 19, 20, 1. אל תיתנו, אל תקומו. 9. 40. יאללה. כל הכבוד, יאללה, יש לכם 300 שקלים ועוד דקה עד שהרכבת מגיעה, אני גאה בכם, ממשיכים הלאה. יש לנו דקה. אוקיי, מוגזים קלות מבציר אהוב, מינרלים, מהברז, מי שותה מים במסעדה? מלצר שואל אותך מים מהברז או מינרלים במסעדה, מה תענה? מינרלים. מהברז, מהברז, אצלנו גם צמים. מהברז. יש פה מלצר? מה קורה? מי יודע? מהברז, מהברז. מהברז. כן, יאללה. מסגורים על זה. כן, כן. חברים, אתם יכולים להפסיד את הכל. אתם בטוחים? כן, כן. חבל. או שנמצאו לך. יאללה. מהברז, מהברז. מהברז, נסגור. כן, כן. סגרתי. אם צדקתם, יהיה לכם 600 שקלים. אם הפסדתם, יהיה לכם 0 שקלים.
רוצים לראות מה שאר הישראלים אמרו? כן. הרכבת הגיעה, נו! הרכבת מגיעה. הרכבת מגיעה, בוא נחשוף. כן! טוב! תביא את הכסף, יאללה! שמחה! תביא את הכסף! יאללה, הרכבת פה, אני עולה! יאללה! היי, בחור! כן, אתה! בחור! אני מדבר איתך! אני כאן, שמחייכת! אחי! תעזור לי! תראה אותי! זה אני! בילי! בילי דה בילבורד! למה אתה מתעלם, אח שלי? פגעתי בך? החיים אכזריים, אני יודע, לפעמים אתה מרגיש שכל העולם נגדך. אבל הנה הגיע יום המזל שלך, אחי, ואתה... אל תשליך אותו הצידה, אחי. איך קוראים לך, אחי, עם הפלאפון? שו אסמק. What is your name? וואלה, כמו אסטס. אנדרי? כן, אתה, תודה רבה באמת. תשחק לי אותה קשה להשגה. איך קוראים לך? אנדרי. Yes, I speak English. My name is Billy, and I'm here to play a game with you. For money, if you want to. For a lot of money. You like money? You do? I do. So let's play. What is your name? My name's Scott. Hello, Scott. Nice to meet you, Scott. All right. Where are you from? Detroit. Detroit, Michigan? Yeah. All right. Cool. Cool. Where are you going to? I'm going to the Technion. Technion? Yeah. Ah, you're a student in the Technion? Yeah. You're a smart guy, huh? Trying to be. I actually want to study biology. Biology? I used to study biology. And yeah? then they turned me into a cube and put me here. Oh, long story. Never mind. I hate my job. I'm going to ask you survey questions. You okay. don't have to answer the right question. You just tell me what is the question that you think most Israelis answered for that question. Oh, okay. If you win, you get 100 shekel for the first question and then 200 and so forth and so forth. If you miss a question, then you lose all of the money. Okay. Are you excited? Yeah, I'm so excited. Show me how excited you are. You're excited, I'm excited. We can start. Okay, cool. The answers are as follows. Pass it on, replace it, use it, or throw it away. If you get a present that you don't like. Okay, yeah, I'll pick pass it. Pass it. All right. Did you ever get a present that you didn't like? Yeah, sure. I can be kind of picky. You're picky and you have slow reactions. You are sort of a turtle. Picky turtle. But let's see what most of the Israelis answered. You're right! Absolutely right! You have 100 shekels. Oh, cool. Cool. I'm so excited. Yeah, man. You look. Don't get overexcited. Okay. All right. All right. Just show me some happiness, man. Give me some love, you know? Do something. You just shake it up, man. You're like a robot. I did it. All right, you did it, man. Too much, too much. You're like a cheerleader, you know, like in a game. All right, second question. For 200 shekels, the options are as follows. A dog, a friend, their spouse, or a tablet. Who would the Israelis take with them to a deserted island? I'll say tablet. Tablet. You think everybody is as mechanic and emotionless as you are? I mean, Israel is pretty high tech. Everybody's on their phones. I feel like they're taking tablets. Do you have a girlfriend? Kind of. It's kind of complicated. Is she a tablet? I wish she was a tablet. It'd make it way easier. I'm hearing you, brother. I used to date like an ice cube. Yeah? It was really cold. Oh, nice. That's funny. Did she melt and that's why you're not with her anymore? No, brother. She froze me up. Oh, Jupiter. She dated like this chocolate cube and
I got lost, you know? Dude, she had that ice cold heart. Yeah, she did. She did. Oh, man. She did. She broke my heart. She broke my heart. I'm sorry. My cute heart. All right. So you said you would take a tablet to a deserted island. Let's see what the Israelis said. Oh, man. They said they want to take their spouse. Spouse. Oh, of course, man. Like, what were you thinking? Like a tablet. You can't charge it, you know? You don't have electricity on a deserted island. What would you do with a tablet? It's a good point. I guess I didn't think it through. Oh, man. You're in the Technion. You should think, you know? You should think. But I have good news. I'm going to give you a mission. If you do the mission, you keep the money. Okay. All right. Your mission is... Your mission is to do the U.S. anthem. Oh, say, can you see by the dawn's early light how proudly we hailed in the twilight last gleaming, who brought stripes and bright stars? La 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 la. Alright, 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 man. I think you should go on American Idol. Yeah, thanks. Yeah, brother. Okay, right, you keep the money. Okay, cool. You have the 100 shekel? Let's go for the next question. We have 6 minutes until your train arrives. Okay. The options are students, elementary school pupils, senior citizens, or soldiers. Which population takes the bus more than the others? That's tough. I feel like it's either got to be soldiers or elderly people. I'm gonna say elderly people. Elderly hot woman. Are you sure? Wait, is it only cougars or elderly people? All of them. Whatever you want. I mean, no. I can hook you up, bro. That's my guess. All right, elderly people. Let's see what the Israeli said. Oh man. No, brother. It's the soldiers. It is the soldiers. You forgot about the soldiers. All right, brother, listen. You wasted my time. You lost all of your money. Yeah, it's a shame. It's a shame. All right, brother. So, ciao. All right, so long, Cube. Loser! Cube, I want to take a picture of you. No one's going to believe this. All right, all right. All right, let's do this. I'm smiling. Yeah. Hey, at. כן, את. שיער שחור. אני אוהב בחורות עם שיער שחור, כן, תסלחו לי. בואי רגע, תתקרבי. אז אני עובר לבלונדה. לא הלך עם השחורה. הלו, את, בלונדה, משקפיים. אל תעשני פה. ועכשיו באנגלית. תגידי, בלונדה, בא לפה הרבה? מדי פעם. מה בחורה כמוך עושה בתחנה כזאת? האמת היא שאני פה לגמרי במקרה. וואלה. תגידי, נגיד והייתי מנחה איזה שעשועון, אז את זורמת? זורמת. ובלי קשר לשעשועון? פחות. בטוחה? יש לך משהו נגד קוביות? תורידי את המשקפיים, אני רוצה לראות את העיניים שלך. יודעת שיש לך משהו עצוב בעיניים וזה ההשתקפות שלי? בואי רגע, בואי תתקרבי רגע ללוח. אני רוצה לראות אותך מקרוב. וואלה, איזה שפה. מהממת. איך קוראים לך? גלי. גלי גלילי. אני שואל אותך שאלות סקר. עכשיו, מה זה אומר? את לא עונה את התשובה הנכונה, רק את התשובה שאת חושבת שרוב הישראלים נתנו. בסדר? אני שואל אותך שאלות. כל שאלה ראשונה שווה 100 שקל, השנייה 200 שקל, וכן הלאה וכן הלאה.
אם טעית והרכבת עוד לא הגיעה, יצאת לוזרית. אם לא טעית והרכבת הגיעה, את לוקחת את הכסף, עולה לרכבת ונוסעת, ואני אשאר פה לבד ולחשוב עלייך. בסדר? סגרנו. שאלה ראשונה על 100 שקלים. גומר מהר, מכאיב, עדין מדי או לא מתחשב. התלונה הכי רווחת שיש לנשים על גברים בסקס. לא מתחשב. לא מתחשב? מה איתך? מה את אומרת? לא מתחשב, נכון? מה זה אומר? מה אתה אומר? גומר מהר. אתם גומרים מהר בדרך כלל? כן. הוא גומר מהר? הוא אמר? פדיחות. מה זה אומר לא מתחשב? לא קורא את המפה. למה את יוצאת עם אנשים שלא קוראים את המפה, גלי? לי זה פחות קורה, אבל... עושה טעות, גלי. מדברים פה על כל הישראלים. כי יש קוביות שקוראות את המפה, גלי. מסמן, לא מתחשב. בוא נראה מה ענו רוב הישראלים. לא! את רואה? היית צריכה להקשיב לגבר. הוא יודע מה הוא מדבר. כנראה. הישראלים עושים הכל מהר. גם גומרים. איזה בסה. יש לי בשבילך אפשרות להמשיך הלאה. יש לי מה שנקרא קוביית הצלה. יאללה. את צריכה לעשות משימה. ותעשי אותה טוב, ונוכל להמשיך. מתאים, גלי? בוא נעשה. אני רוצה שתצעקי. ובאופן משכנע, בילי הוא המלך, בילי אני רוצה אותך. איך? בילי, שזה השם שלי, המלך, שזה התואר שלי, אני גלי, שזה את, רוצה אותך. ותהי חושנית. עכשיו. אבל אני רוצה להגיד לך שיהיה רומנטי, לשם. בסדר. בילי המלך! זאת גלי, אני רוצה אותך! כמה את רוצה אותי? תראי לי כמה את רוצה אותי. מלא! עוד אחד, עוד פעם אחת. בילי, המלך! זו גלי, אני רוצה אותך! סבבה, מספיק. אל תביכי את עצמך. אין לי כוח לכל הרגשנות הזאת, זה מאוד טרן אוף בשבילי. טוב, שאלה שנייה. יש לך עוד 6 דקות. 0%, 10%, 40% או 80%. כמה אחוזים מהגברים שוטפים ידיים אחרי הטלת שתן? כמה? יודעת מה זה הטלת שתן? בין 0 ל-10. אתה שותף? זה באולימפיאדה. יש הטלת כידון ויש הטלת שתן. אחרי צור, כן, אבל אחרי שתן. אחרי פיפי כאילו. לא, זה או 0 או 10. 0 זה או? יש פדנטים, 10. יאללה, 10. הבחור מאחורה נראה לי שלא שטף בחיים שלו. תריכי לו את הידיים, תריכי. תראי אם הוא משקר. לא יקרה. טוב, אני מסמן. אני נורא מתלבטת. אז תפסיקי. אל תמתחי אותי. יאללה, בוא נזרום על 10. 10%. בוא נראה מה את שווה, גלי. בינתיים היית גרועה מאוד. בוא נראה מה אנו. יש! גועל נפש. בכלל, אני לא נוגעת? אתה יכול לתת לכיף? 90% מהישראלים לא שוטפים ידיים אחרי פיפי. שאלה הבאה על סך 200 שקלים. כדורגל, אוכל, שיחה טובה או סקס? מה דורג במקום ראשון על ידי גברים? כדורגל. לא, סקס. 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 סקס עם כדורגל? סקס לוקח כדורגל, מה אתם אומרים? שואלי את הגברים. יש כאלה שאתה רואה את הפרסה שלהם עם השקטה. טוב, נו, כדורגל. אבל רק... אתם יודעים מה? שנייה. אני עשיתי פעם סקס עם כדורגל. אני אומרת סקס, בכל זאת זה 10, וגברים הם... סקס, בואו נזרום על סקס. הלאה, סימנתי סקס. בואו נראה מה ענו רוב הגברים הישראלים. מפתיעה, מפתיעה, עם כל הריח של הפיפי שיש להם על הידיים, עוד יש להם חשק לסקס. יאללה, שאלה הבאה על סך 300 שקלים. יאללה, בוא נראה. שנייה, 3 שניות, אף פעם, תמיד. כמה זמן מהרגע שאוכל נפל לרצפה, הוא עדיין אכיל. זה נורא תלוי את מי אתה שואל, אם זה בחבר'ה שגרים בעיר. שואל אותך, גלי, אותך. אצלנו זה תמיד, זה בקיבוץ. אבל זה 3 שניות, זה הממוצע. את קיבוצניקית, בגלל זה את זורמת. בוא נגיד פופקורן. 3 שניות? 3 שניות. ומרק? אף פעם. קוביית סוכר? לא. וסתם קוביה? לא. קוביה ירוקה עם פסגול? תלוי אם יש לה קוצים או לא. אני מסמן, 3 שניות. בוא נראה מה ענו רוב הישראלים. יש!
וואו, וואו. טוב, גלוש, יש לך 4 דקות עד שהרכבת מגיעה. צברת עד עכשיו 600 שקלים. הרכבת גם תאחר. אינשאללה. כן, בוא נבנה הליכור. בסדר, בוא נראה מה השאלה הבאה. וואו, יש הודעה. לא לאשן. נוסעים נכבדים, לא. הרכבת של השעה 1:46. אוי, לא. מהר, מהר, לשאלה האחרונה, הרכבת שלך עוד שנייה נכנסת. יאללה, שאל אותי. בסדר גמור, יאללה. אז לספק חשמל למנוע, לספק דלק ואוויר למנוע, לספק מים למנוע או לספק שמן למנוע, מה תפקידו של הקרבורטור? אוי, לא. אוי ואבוי. נראה לי דלק ואוויר, לא? קרבורטור, מה הוא עושה? זה שמן, אני חושב שזה שמן. מי הכי גברי? מי הכי גברי שם? לא, לא שמן בטוח. הוא הגברים, איפה יש פה גברים? נו, יש... איזה גבר חסון שיודע מישהו... אני חייב תשובה, גלי, הרכבת מגיעה. אתה יודע מה קרבורטור עושה? מה? קרבורטור, מה הוא עושה? מערכת הדלק. אבל דלק ושמן ושמן ואוויר. רוצי, גלי, אין זמן, גלי, גלי. דלק ואוויר? הרכבת מגיעה. רוצי. טוב, אולי יש פה תקווה, יש מצב. הלאה, מהר. דלק ואוויר, אני הולכת עם האינסטינקט. דלק ואוויר, בוא נראה. ונקווה שיש לי לאן לחזור הביתה. וואלה, צדק. מעולה. קחי את הכסף ואופי. קחי את הכסף ואופי. ותזכרי שאהבתי אותך. ותזכרי. תזכרי שאני תמיד אהיה פה בשבילך. ואף אחד אחר לא יאהב אותך כמוני ולא יבין אותך. ותמיד תישארי לבד. ויקו אותך כמו כלב. כמו כלב מסריח.